chiri chumba. Be chiri chiri chumba. Be chumba chumba chero. Be chumba chumba chero. Hey, ile alabamba ile. Hey, ile alabamba ile. ועוד הפעם כפיים, ועוד הפעם כפיים, ולסיום כפיים, ולסיום כפיים, אוהבת אתכם כפליים, אוהבת אתכם כפליים, סוכרים הבת חוקות. זה פני. אני לא יודעת. אני לא יודעת. לא, חכי הבנתי. אוריה! אוריה! איזה? אני רואה גם לילדים בגן.